לא קרה לי לפני זה, אבל אני, כאילו, אני מרגיש שזה, שזה כן קרה. אני, כאילו, אני מרגיש ש, אני מרגיש ריק, כאילו, כאילו כל הרעיונות שלי כל הזמן נופלים מהכיס האחורי. אני מאבד את זה, וזה משגע אותי. זה לא שאין לי רעיונות, פשוט, פשוט שיש לי, אבל זה, זה בכלל לא עוזר. אני רוצה ליצור את כל הרעיונות שלי, אבל אני מרגיש כאילו שאין לי גישה אליהם. כאילו יש לי את ההתחלה של הסיפור, את הסוף שלו, וכל האמצע אין לי. אני לא יודע מה אני רוצה שיקרה, שלא יקרה, מה הגיבור הראשי יגיד. מה אני יכול לעשות כדי לזכור יותר טוב את הרעיונות שלי, דוקטור? מעולם לא ראיתי דבר כזה לפני כן, ואני ממש לא רואה איך אני יכולה לעשות משהו לפתור את זה. טוב, תודה. תודה רבה. היי שימי, מה קורה? הכל טוב? ג'ימי, אתה שומע אותי? ג'ימי, מה עובר עליך? די עם הפלאפון! די כבר, נו, תייחס אליי!
טוב, אז בואו נסמך את הדלת, בואו תראה את הדירה. יש לנו מיעוט מאוד יפה, טלוויזיות. העיצוב פה בכללי מאוד היה אהוב על מי שהיה פה קודם, הבעל למקום. מי היה פה קודם? תסריטאי מאוד מוכר, הוא היה תסריטאי של גנבים בלילה, אם אתה מכיר, ערוץ 85. אוי, אני זוכר את זה, אחלה סדרה.